אוקיי, מה קורה צופים? אנחנו בסרטון ברול סטארס חדש, והיום בסרטון אני הולך להראות לכם איך לפתוח משתמש חדש בפורטנייט. זה מעודכן. העליתי סרטון כזה לפני 4 שנים. אני חושב שעכשיו אני לא יודע אם זה השתנה. אני חושב שזה בערך אותו דבר, אבל יכול להיות שיש טיפה שינויים כי זה ברול סטארס של 2021. אז זה סרטון מעודכן כי זה כנראה טיפה השתנה של איך לפתוח משתמש חדש בברול סטארס. תירשמו לערוץ, תתנו לייק, שימו קוד סוויס בחנות, ואנחנו מתחילים. אוקיי, מה שאתם עושים, אתם לוחצים כאן על ההגדרות, לוחצים על התחברות ה-ID. לי יש לי כאן עוד משתמשים, אז אני יורד כאן ולוחץ על רישום חשבון שופרסל ID, המשך. עכשיו אתם שמים את הדואר של החשבון שלכם, כאילו אתם רושמים את החשבון הזה שיש לכם, כאילו שהחשבון שיש לכם עכשיו אתם רושמים אותו לדואר מסוים, כאילו ג'ימל מסוים. אז אני עכשיו כאילו בחשבון שהראיתי לכם עכשיו, אני רושם אותו, אז בעצם החשבון הזה לא רשום לי. כאילו לפתוח חשבון חדש אתם צריכים לרשום את החשבון הנוכחי שיש לכם, כאילו לחבר אותו לשופרסל ID, ואז אתם תוכלו לפתוח חשבון חדש. אז שמתי כאן ג'ימל, אתם יכולים לבחור אם אתם רוצים לקבל חדשות ועדכונים משופרסל ID או לא. כאילו משופרסל, שזה האפליקציה שיש לה את ברול סטארס, כאילו שלה בכל משחקים האלה, את היצר של הצורה. עכשיו שלחו לי קוד אימוץ לדואר, זה נראה לי יגיע לטלפון, אני אשים את הקוד. אם זה לא עובד לכם אתם יכולים לבקש נראה לי לשלוח מחדש, או לחזור אחורה וללחוץ על שלח שוב. אוקיי, אז אני קיבלתי עכשיו את הקוד אימות לג'ימל שרשמתי עכשיו מקודם, שזה בעצם הג'ימל שאני רושם עכשיו את החשבון שיש לי, הנוכחי שיש בו, שבעצם לא רשום עדיין לג'ימל מסוים, אני רושם אותו לג'ימל. אז עכשיו אני לוחץ שלח עכשיו אני צריך מה יהיה ה-ID של המשתמש, לבחור שם, תוכלים לכתוב מה שבא לכם. זה גם יכול לשים לכם רנדומלי, אז אני אשים איזה משהו. בקיצור, כדי לפתוח משתמש חדש אתם צריכים, מה שהסברתי עכשיו בסרטון, ראיתי בסרטון, אתם צריכים ללכת לחשבון הנוכחי שיש לכם, לרשום אותו לשופרסל ID, כאילו לרשום אותו לג'ימל מסוים, ואז זה שולח לכם קוד אימות לג'ימל שאתם נתתם להם, ואז בעצם החשבון הזה רשום לג'ימל מסוים, וככה כאילו בעצם רשום אותו לשופרסל ID. נעשה המשך, כאן אתם בוחרים מחירי החשבון שלכם, כאילו החשבון החדש שלכם. המשך. ועכשיו בעצם אתם עדיין במשתמש הנוכחי שלכם, אתם רואים שהוא נרשם לשופרסל ID שיש לו ID. הנה יש לי כאן ID, ככה גם כאילו יכולים להוסיף אתכם לחברים לפי ה-ID. ועכשיו אחרי שרשמתי את החשבון כאילו לג'ימל מסוים, כך בעצם רשום ל-ID, כאילו אחרי שעשיתי את כל מה שהראיתם בסרטון והחשבון הזה רשום ל-ID, אתם יכולים ללחוץ כאן על משחק בלי וליצור לכם משתמש חדש. אז זהו, אתם פשוט עכשיו שמים את הגיל שלכם כאילו ומשחקים. אתם צריכים להגיע לפחות ל-30 כדי שזה ישמור לכם את המשתמש. כאילו אם אתם תעשו כמה משחקים ותסיימו על 26 קביעים, אחרי זה שתיכנסו שוב זה יתחיל לכם 0 קביעים, אז תשימו לב שאתם על 30 קביעים. והמשתמש שאתם רשמתם אותו, לא המשתמש הזה, המשתמש כאילו שהייתם בו מקודם שרשמתם אותו ל-ID, אתם הולכים לקבל שם סקין חינם של ברלי שקוראים לו ברלי הקוסם. אז זה היה הסרטון, מקווה שזה עזר לכם. אם יש לכם שאלות תכתבו תגובות ואני אענה לכם, כאילו אם משהו לא ברור אני מקווה שזה היה ברור. אם כאילו באמת יש מלא דברים שלא ברורים אני יכול לעשות עוד דבר כזה, אבל כאילו ככה יוצא משתמש חדש. ניסיתי להסביר את זה כמה שיותר, אם עדיין משהו לא ברור
תשאלי בתגובות. עכשיו החשבון החדש שאני בעצם מתחיל ב-0 קביעים, הוא לא רשום לשופרסל איי-די, אז אם אתם רוצים ליצור אפילו עוד חשבון אחרי זה, אתם צריכים לרשום גם אותו, ואז ליצור חשבון חדש, כאילו ככה צריכים מלא חשבונות. אתם רושמים את החשבון לשופרסל איי-די, ואז פותחים חדש. ואז את החדש רושמים לשופרסל איי-די, ואז פותחים חדש. בעצם הרישום זה פשוט להזין אימייל מסוים, ואז בעצם מקבלים קוד אימוץ, ואז הוא פשוט זה ככה רושם אותו לשופרסל איי-די. ככה בעצם יוצרים על החשבונות. אתם רושמים לשופרסל איי-די, ואז יוצרים חדש. רושמים, יוצרים חדש. רושמים, יוצרים חדש. וכאילו ג'ימלים, אתם צריכים גם שיהיה לכם מלא ג'ימלים בגוגל כדי ליצור מלא חשבונות. אז זה הסרטון, מקווה שעזרתי לכם, תיתנו לייק אם עזרתי לכם ותירשמו לערוץ. שימו בפורטנייט ומשחקים באפיק גיימס את הקוד שלי, כאילו זה מאוד יעזור לי, קוד סוויס. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי ביי. ודבר אחרון, אחרי שאתם יוצרים חשבון חדש ואתם כאילו עוברים לשחק בו, אתם עדיין יכולים לחזור לחשבון הקודם שלכם ולכל החשבונות הקודמים שלכם. זה לא ימחק לכם אותם, רק אל תלחצו על כפתור של אל תזכור אותי שאתם יוצרים חשבון חדש, כי זה ימחק, אבל כאילו זה אוטומטית כאילו אמור לזכור לכם אותו, אלא אם תלחצו על זה שאתם לא רוצים שזה יזכור לכם אותו. אז כי אתם תוכלו לחזור לחשבון הקודם, לכל החשבונות הקודמים שלכם, כאילו גם אחרי שתצרו חשבון חדש תוכלו לשחק בו, וגם החשבונות הקודמים זה לא ימחק לכם על חשבון. אז זה היה סרטון, מקווה שנהנתם. ועוד דבר אחרון, אם כאילו נמחק לכם הברול סטארס מהטלפון, אז החשבון כאילו החדש שאתם פותחים, אם הוא לא רשום לשופרסל איי-די, הוא כנראה ימחק אם תתקינו מחדש, אבל כל החשבונות שרשומים לשופרסל איי-די לא ימחקו. כתוב זה עוד משהו קטן, וזהו, יום טוב.